אז מה ששאלו זה לגבי אלימות. האם בן אדם שלא מבדיל בין טוב לרע, האם זה יכול לגרום לו להגיע לאלימות? אז קודם כל התשובה היא שכן. מה הרעיון של אלימות? אלימות זה שאתה כאילו עושה רע למישהו אחר, שאני לא תבדיל בין טוב לרע, אז מהיבט מסוים אתה באמת יכול להגיע לאלימות. אלא מה? יש בזה הרבה היבטים. היבט ראשון, אם לא תבדיל בין טוב לרע, אז למה שתעשה למישהו משהו רע? למה אתה עושה למישהו משהו רע? כי אתה רוצה לעשות רע נגיד. אבל אם אתה לא מבדיל בין טוב לרע, ואתה בחווה של שלמות... אז לא מבדיל משנה. שנייה, אני רואה את כל מיני היבטים. היבט ראשון, אם אתה בחווה של שלמות, אז למה שבכלל תרצה לעשות למישהו רע? אתה לא יודע מה זה. זה שנייה, נכון. אבל מצד שני, רגע, אבל מצד שני, אם אתה בחווה של שלמות, למה בכלל שתרצה לעשות משהו? אז אם אתה כבר עושה משהו, אז אתה גם יכול לעשות משהו רע. כאילו, כמו שבשלמות אתה יכול לעשות משהו טוב, אז גם בשלמות אתה יכול לעשות משהו רע. לכן, הטיעון שאומר שאם אתה בשלמות, אתה לא תעשה רע, הוא לא נכון. כי כמו שבשלמות אתה יכול לעשות טוב, בשלמות אתה גם יכול לעשות רע. כן, אבל השאלה... עכשיו, שנייה. אוקיי, מה השאלה? נקטן עוד היבטים. עכשיו, דבר נוסף. אם אתה בשלמות שאין הבדל אצלך בין טוב לרע, אז מצד האמת זה גם לא משנה לך שתעשה אלימות. למה? כי למה בן אדם מפחד לעשות אלימות? הוא אומר, אני לא רוצה שעשו עליי אלימות. אבל אם אתה, אם באמת לא אכפת לך טוב, ורמה אכפת לך שאפילו עליך אלימות. אתה לא רוצה שאפילו עליך אלימות. אומר, אני לא רוצה להפעיל עליהם, כדי שאפילו עליי. אז אתה לא בית, אז זה אין אצלך אחד. אם באמת היית באחד, אז מה אכפת לך אם אתה מפעיל אלימות, או מפעילים עליך אלימות? כי בפרספקטיבה של האחד, לא אכפת לך בכלל. עכשיו, דבר נוסף, לא להבדיל בין טוב לרע, זה לא התכלית הסופית. התכלית הסופית זה שגם תבדיל בין טוב לרע, ושגם בחוויה שלך לא יהיה הבדל בין מבדיל ללא מבדיל בין טוב לרע. זה עוד היבט נוסף. זאת אומרת, לדוגמה, אתה רעב, אתה אוכל, יש אש, אתה בורח, אתה מבדיל בין טוב לרע. אבל תעשה את זה מתוך חוויה שאין אצלך הבדל בין טוב לרע, כי אתה כאלוהים בוחר את זה שיהיה כאן טוב ורע. זה עוד היבט. עכשיו, ובין נוסף שצריך לזכור, שגם כשאתה מבדיל מטוב לרע, גם אז אתה יכול להפעיל אלימות. אז מה בן אדם אומר? לא, אבל אם אני לא אבדיל בין טוב לרע, אז אני יכול בטעות להיות אלים כלפי מישהו. אבל בתכלס, גם כשאתה מבדיל מטוב לרע, אתה יכול בטעות להיות אלים כלפי מישהו, כי אין לך באמת בחירה. רק בבית של סיבתיות, אתה אומר, לא, רק אם אני לא אבדיל, רק אז. אבל בתכלס, גם עכשיו פתאום יכול להיכנס בך רצון להרוג מישהו. מה אתה יכול לעשות נגד זה? כלום. זה לא שונה. כאילו, בסופו של דבר, אתה כבן אדם צריך, א' כל, להגיע למצב שלך בהיבט מסוים לא יהיה אכפת אם מפעילים עליך אלימות, ובהיבט אחר לא יהיה אכפת לך אם אתה מפעיל אלימות, שלא יהיה לך רגשות אשם של שום דבר. זה כי צריך, ודבר נוסף, אתה גם צריך להשתחרר מהפחד שלא יקרה לך רע. אין מה לעשות, אם אתה מפחד למשהו, אתה חייב להתמודד איתו, אתה חייב בסוף להשתחרר מהפחד שלך להיות אלים. גם מזה צריך להשתחרר. נכון. יפה. ובלי שום קשר לשום דבר, מדובר על להבין את המציאות. תגיד, זה טוב, זה רע, רק תבין למה אתה אומר, זה טוב, זה רע. ואז אתה תבין שאתה כאלוהים בוחר את זה שיהיה זה טוב, זה רע. אז אתה עדיין בתוך החוקיות שאי אפשר לעבור דרך קיר. אתה עדיין אומר, יש קיר, יש דלת, ואני לא עובר דרך הקיר, אני עובר דרך הדלת. אבל בחוויה שלך אין הבדל בין חוויית הצמצום, שאני לא עובר דרך קיר, לבין החוויה שהכל אחד. החוויה עצמה היא חוויה אחת שאתה חווה את שני הדברים ביחד? או שזה פק-פק כזה, אחד-אחד? תשובה, שתי התשובות נכונות. טוב, אז באמת זה ציפיתי. אתה לא ציפית לזה. לא, אני ציפיתי, אני כבר אמרתי כבר, יגיד לי זה, ואם לא, יגיד לי את ההפך. אבל אמרתי לך ששתי מכונות. זה גם, בוא זה שתי, מה שאתה רוצה, לא נגדיר את זה, בוא לא נגדיר את זה. הבנו את נושא האלימות? בערך. למה בערך? מה לא הבנת? היה שלב באמצע של אחד הנימוקים שנתת, לא נתתי נימוקים, נתתי היבטים. היבטים. היבטים של העניין, האם? מה, את זוכרת? ברמה... שאתה אומר, אני לא עושה רע, כי אני מפחד שיעשו לי את אותו דבר, ואז יהיה לי לא נעים, נכון? נכון. זה הזדהות. אז זה פחד, לא? נכון. ואז אני מזמינה את זה שזה יקרה, כי אני חייבת להתמודד עם הפחד, אמרת. לא, זה לא אמרתי. מה שאני מפחדת, אני חייבת להתמודד איתו.
אמרתי שבן אדם, מה בן אדם אומר? בן אדם אומר, איך התחיל הטיעון? בן אדם אמר, תקשיב, אני מפחד להגיע לאחדות, כי אם אני אבין שהכל אחד, אז אולי אני בטעות אעשה למשורה. תשובה, אתה בכל מקרה צריך להתמודד עם זה. פחד, אתה בסוף צריך להכחיד אותו, לא אכפת לי באיזה צורה. אתה בסוף צריך לא לפחד מזה שיתרפו אותך עברת. לא משנה, אני מפחד בשום דבר בסוף. בסוף אתה חייב להתמודד עם הפחד, אז אני לא משנה לחצוב את הגלגל. אליעד, מצד האמת, גם שאתה מפחיד בתור ברד, יכול להיות אלים. זה מה שאמרתי עכשיו, זה בדיוק מה שאמרתי אחר כך. מה שאתה אומר, אני אומר, אתה צריך להכחיד, ככה אמרת, מי המשפט החול? להכחיד את הפחד? אני מוכן להסכים שאמרתי זה. ואיך מכחידים את הפחד? על ידי שיש פרק על פחדים. סתם, בעיקרון על ידי הבנה. אם תביני, למה יש פחד? כי אתה לא רוצה שיקרה משהו נגד רצונך. אם תבין שהכל כרצונך, לא תפחד. מה זה פחד? אני לא רוצה שיקרה נגד רצוני. אבל אם הכל זה רצוני, אם באמת היית חובה שהכל זה רצוני, איך לא תפחד? אז זה מוביל אותנו למה שאמרת קודם, שלמעשה התחושת חוסר היא שמובילה אותנו. זאת אומרת, בשלמות, כשאתה מגיע לתודעה, תודעת אחד נקרא לזה, אין חוסר? את שואלת עכשיו שאלה אחרת? כן.